למה רצפת האגן שלך נשארת חלשה למרות שאת מתרגלת כל הזמן? הנה מידע חשוב שכנראה אף אחד לא אמר לך. רצפת האגן שלך היא לא רק 3 סוגרים. היא מערכת מורכבת שרוקדת בהרמוניה עם עוד המון שרירים אחרים. הנה הגלוטאוס מקסימוס לדוגמה, שריר העכוז הגדול. תראי כמה הוא צמוד לשרירים הטבעתיים. מחקר מ-2023 מצא קשר הדוק בינו לבין רקמות רצפת האגן. כשהוא חלש מדי, רצפת האגן לא מתפקדת כראוי. בהיריון בדרך כלל הוא נחלש ומתרופף בגלל היציבה המשתנה. אז גם אם ילדת בקיסרי, אולי את עדיין צריכה חיזוק. טוב, מזל שהרשת מוצפת בתרגילי ישבן. Do you want to pump your glutes? או שלא. זה קצת יותר מורכב. אם תתמקדי רק בעיבוי ובחיזוק של השריר הזה, את עלולה לגרום למצב ההפוך. נוקשות, כאבים ביחסים, קושי להרפות ואפילו החמרה של בריחת השתן במקום שיפור. המתאמנות שלי תמיד מגלות דברים חדשים על גוף האישה שנופלים בין הכיסאות של הגינקולוג לפיזיותרפיסטית רצפת אגן. רוצה לקחת את האימונים שלך לשלב הבא? בואי נדבר.